מה הולך? צ'יט. שומעים אותי? בבקשה, הלוואי, אמן. יואו, ויידי, מה הולך? מה הולך תמקי? זה לא הגיוני שכל לייב אני צריך להתחיל שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים אותי? סע. מה הולך? צ'יט. אולטרה סושי. יואו. שתדבר על מי אתה שם. צודק. כמו פעם קודמת, פשוט לדבר. אני חייב לציין משהו אחד. שנייה לפני שפתחתי את הלייב, קלטתי שיש פשוט המון סטרימרים שעושים לייב על הריבילס and stuff. לא בהכרח פרלה, כאילו פרלה גם בלייב, אבל סטרימרים מחול, ואני פאקינג מחר בצופים. אני יותר צופים מדו גוט, ואני יותר צופים מזקשי. what the fuck? holy shit. אולטרה נדיה לא פה. נדיה כרגע בבית שלה. איזה בוזו, סניף W, אני מת. פלייבוקס? מי זה פלייבוקס? מה דעתך על אלה ריבריאן? אני חייב לציין שאלה ריבריאן יש לה את אחת יש לה באמת בין האנימציות היפות בדוקן כרגע. איך פאקינג ריבריאן מקבלת אנימציות יותר טובות ממה שקיבלנו, יותר מכל דבר שקיבלנו השנה. באמת, איך? בוגו דפק את הראש שלו במקלדת. חברים, מי שרוצה להשתפר בלג'נדס, בוגו 7 בדיסקורד, הוא מאמן את כולם. הוא השחקן הכי טוב בארץ כרגע, יותר טוב מפרלה. אני מת. בוגו בו קרב. מה הולך? אולטרה כיף לה היום? וואלה לא אחי, כיף לה לא מוביז. אבל אם תאמין מספיק חזק אולי זה יקרה. מה איתי? וואלה סבבה אחי, מה איתכם? מה איתך ויידי? ברק ג'י. מה זה אפרו גוקו בלק אחי? מה אני רואה את זה? מה אני רואה פה? וואו, אני רואה שהרבה מאוד אנשים חושבים אולטרה ג'אנם בה. תשמעו, אולטרה בוודאות, כן? אנחנו יודעים כבר שזה יהיה אולטרה. חד משמעית זה הולך להיות אולטרה. אתה מה כן, אני מקווה שאתה פה לצלם, לערוך ולהכין את זה לשורט. לא, אל תעשה את זה. סטודיו נורית, 2 לייבים ברצף, אני בהלם, אחי. מה, סטודיו נורית עדיין משחק בלג'נדס? מפתיע. אני חושב שברולי יצא, כמו שאתם רואים לפי הטאמנייל. כולם אומרים ג'אנמבה, אני מבין למה, אבל אני חושב שפשוט אנחנו כרגע צריכים משהו הייפ בטירוף בלג'נדס, וג'אנמבה לא מספיק הייפ. ברולי סופר הייפ בטירוף. לכן אני חושב שברולי, אולטרה ברולי מאוד מאוד הגיוני. לפי דעתי אולטרה אינסטינקט אחי, וואלה אתה צודק, אולטרה לופי גיר 5, בדוק. צריך הצבעה על המוד הכי טוב שלי? אני בעצמי לא יודע מי המודים שלי. נראה מה אתם רושמים. חבר'ה, גם מי שפה ולא בשרת דיסקורד, הקישור לשרת דיסקורד שמתי אותו למטה בתיאור הפעם. יש לכם גם את הקישור להנחה במגנטיקס. יש לכם מלא דברים. לא איזה, הפסקתי לפני 2 לשחק אחי. אז מה אתה שואל מי יצא? כאילו זה מעניין אותך. סתם, לדעתי באמת יצא משהו, יצא ברולי לדעתי. אגב צ'אט, יכול להיות שיהיה לנו הופעת אורח בלייב
יכול להיות שנראה את מקס בלייב. יכול להיות. ואם נראה את מקס בלייב, כולם מוחאים לו כפיים. אחי, למה יש לך קולר על הצוואר? מצטער, אחי, אמא שלך השאירה את זה. צריך להחזיר לה. יש לך חברה? כן, אחי. מה יכול להיות כאן? מקס בדיס? לא. שקרנים. מקס שלח לי הודעה. מחק את ההודעה. צאו לדיס. כנס לדיס. רגע, אני אהיה מהמיקרופון הנכון. צ'אט. טוב, בינתיים אני פה על מיוט. צ'אט. בנימה זו, אני כבר אומר לכם, שביום חמישי, ב-12 בלילה, יוצא ספיידרמן. למה אני לא בדיפן? לא במיוט. יום חמישי ב-12 בלילה, יוצא ספיידרמן 2. לעשות לייב או לא לעשות לייב? אבל ב-12 בלילה אני פותח לייב. ב-12 בלילה כי שישי שבת נענתי אצלי ואני לא יכול לעשות לייב. ב-12 בלילה. וזה יהיה כאילו גריינד. זה יהיה גריינד. 12 בלילה אני פותח לייב, ואז כנראה הלייב הבא אני אעשה ביום ראשון, אחרי שנדיה כאילו תלך או משהו. נדיה זאתי באמת מניאקית. מה אני עושה? אחי, היא אצלי בבית, אני לא יכול לעשות לייב. לא תיתן לי. אל תעשה למענה אשכרה הפקה שאין לי את המשחק. אחי, 12 בלילה אני חייב... המשחק יוצא חמישי ב-12, אני חייב לשחק את הפאקינג משחק הזה. אני כל כך בהייפ למשחק הזה. איזה משחק? ספיידרמן 2! פאקינג ספיידרמן 2! שירת נדיה בטוי זרס. קיצר, אז כן, לייב. כן ללייב בחמישי ב-12 בלילה. כמה מכם תבואו? כמה מכם תבואו? אולי אחרי הריביל תשחק משחק אימה. אני אחרי הריביל חייב לעוף, אז ברגע שנגמר הריביל אני פשוט טס מפה. יופי, אני רואה הרבה שעבור. לייב עד הבוקר, יש סיכוי טוב מאוד שזה יהיה לייב מאוד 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 ארוך. אני אפלוש הפר לאחרי הריבילס, כן, מה? חוזר ללייבים? יואו! אני לא מאמין! הייתכן! תגידו לי שאתם שומעים אותו. יואו! פתח מצלמה. ביי, פותח, חכה. שומעים את מקס? מה אומרים? לא. אני מצדיע בלייב. אתה מצדיע בלייב? מבסוט עליך. מצדיע. זמן. אתה רואה את מקס מחר עם סינואר עושה סמנים על ברולי. מה הבעיה? מישהו צריך להביא לי מזל, אחי. רגע. אני מת. תשמע, איזה ספאם בצ'אט, אחי. אין, אוהב אתכם, תאמינו לי. הלאה, מגיע. בדרך כלל אני צוחק עליו, על הברזילאי שבו, אבל היום הוא ישראלי, הוא עוזר לנו. היום הוא ישראלי. יא בן זונה. הוא קיבל אזרחות, חברים, הכל טוב. יא בן זונה. הוא ישראלי. ככה זה, אחי, שצריך מביאים את כולם, אין מה לעשות, גם את הברזילאים לוקחים, אחי. אין ברירה. אין, לקחו את כולם, תאמינו לי. אין ברירה, אחי. מקס קרבי, כן, קרבי אחוש שרמוט. כן, מקס... כמה קילים יש לך? בחוד. יש לי בערך אם זה נחשב כרגע. יש לו בערך. יואו, אחי. מה זה אומר, אחי? שהוא הוריד למישהו בערך, הוא הוריד למישהו פיקה, אחי. אני... אסיסט. יש לו אסיסט. מה אני אעשה, אחי? לא היה לי אישור לקיל, אחי. יש לו אסיסט. יא בן זונה. ברו, מה שקרה הפך אותי לאסיסט, אחי.
אני מת. אתה אומר שאפילו את הקיל סאונד לא קיבלתי, המזדיין. אני אומר, יצא היטלר אקסטרים. יואו. מה אתה אומר? היטלר אקסטרים. אין, ידעתי אחי, מהרגע הראשון, תאמין לי. אחי, טכנית זה יכול לקרות, תשבע. רגע, מקס, אתה נשאר פה עד זה? אחי, אני מספטמבר לא בבית. לא, אני שואל אותך אם אתה נשאר פה עד הריביל, יא טמבל. מה אכפת לי מתי אתה בבית? סתם. קודם כל איך אתה מדבר, אחי, אני לא הולך להיות בבית, אחי. צודק. דבר שני, כן, אני נשאר נראה לי, כן. מישהו רושם לי, וואי, אני זוכר את האינטרו של מקס, אחי, האוזניים שלי בטראומה ממנו. לזונות. מה הסיכוי שהוציאו אותך בישטגון? לא. אם כן, אחי, זה האוטופנוער, זה הכי מטורף בהיסטוריה? אחי, זה הכי מטורף בהיסטוריה. אין מצב אבל אולטרה ביסטגון. אחי, שעשיתי להם פייסקאם, אחי, לא מכבד שלך. מה? להראות להם? אין לי כן, בעיה. תראה להם, אחי. רגע, שנייה. רגע, זה הסתדר לי החרא הזה. תשמע, אחי, אני עם שיער, אחי. אני חייב אתה יודע שאני 20 דקות ממך, אחי? כרגע? למה, איפה אתה? אתה לא יכול להגן. מצודת יואב, אחי. וואלה, זה קרוב אליי? זה 21 דקות. למה אתה מביא אינפו, אחי? אסור לך להביא אינפו. אחי, האינפו הזה מותר. עזוב, אחי, היום... אסור לך סטרים סנאפ, אחי. ידעתי, אחי. טון שואל שאלה, אחי, אומר לו מסווג, אחי, תזדיין. אוי, אחי. אריאל אומר שאל תשכח שאין ריספאון, אחי. וואלה, אחי, זה בעיה, אחי. זה וואלה בעיה, אחי. זה חשוב, זה חשוב. מקס, אני אוהב אותך. מקס, אני אוהב אותך. מי זה, בוגו? כן, זה בוגו. וואלה, יצא. איזה מלך. עזוב, אחי. למה אני לא רואה את זה? אני שונא את שון, אחי. יואו. אתה רוצה לך עוד פעם דיס בלייב, אבל אני אכתוב אותו? הוא לא יואו. פה, הוא לא פה, אחי. לא מאמין, אחי. אבל הוא מקשיב. הוא מקשיב, אחי, אבל הבנת, אחי. מקס אריאל רוצה שתקדיש לו קיל. אתה אקדיש לו קיל? כן. הוא רוצה כאילו שאחרי שאני אדפוק לבחור רדשוט, אחי, שאני ארשום את השם אקסטנקס, אחי, למעלה? לא, תרשום על הכדור. על הכדור תרשום. מוקדש ל... חבר'ה, זה לא אקסטנקס? כמו... אחי, זה לא כמו... אני יודע. ברכה שלמה, יכול לרשום אולי שתי אותיות. לא, אחי, תרשום את זה בסיבוב כזה, שיעטוף את הכדור, יש לך מקום. איזה מקום, אחי? עזוב את זה שכל התרמיל זה לא מה שפוגע בזה. אז אחי, אני לא יכול לרשום את זה. אני ארשום את זה בתוך הפיח, אחי. זה 11 דקות ארוכות, נו, טושי, תקדים. כן, אחי, לא, זה לא 11 דקות, אחי, זה 13 דקות, אחי. מה 2 דקות טיימר של היוטיוב? וואי, נכון, יש את הטיימר. פתאום הוא אומר, בגלל שישראלים מסכנים וזה, אנחנו מקבלים 2,000 קרונו קריסטל, רק בשביל ישראל. הלוואי, אחי, הלוואי. ברור. תשמע, אבל יפן איתנו, אחי, אני לא דואג, יפן איתנו. לך לדע, אחי, טושי הזה... לא, הם עשו הפגנות בעדנו. אחי, טושי הזה... יפנים איתנו, חשבתי שהיפניות איתנו. טרו. מה שאכפת לי. תעזור לי יפני, אחי. תעזור לי. חוץ מטושי. מקס, שואלים אם אתה מורח כדורים בשומן חזיר. מה אני עושה? אם אתה מורח את הכדורים בשומן חזיר. אין, הם עלו עליי, אחי, תאמין לי. חייב, אחי. כמה בתולות זה? 72. 72, חיים בסרט. אין, יקבלו סקאם, אחי. ואם זה מחבל, זה 72 בתולים? איך זה עובד? לא יודע, לא, אבל השומן חזיר עושה לזה דיבאף, אחי, זה טוב, זה דיבאף. שומן חזיר זה דיבאף. זה כמו אחי שאתה דופק לו no switching, אחי, במיין אביליטי. כן, בדיוק. לא, אתה מבטל לו את אופציה לריבייבל, לא משהו כזה. אנטי ריבייבל. 10 דקות, חבר'ה. 70% שזה ברולי, 30% ג'אנמבה. איזה בן זונה אריאל הזה. אני ממש... בשביל אחותי הקטנה, היא בת 3, היא ממש אוהבת את הסרטונים שלך, ויש לה טראומה מהאינטרו יותר מהאזעקות, בבקשה תעשה לה ברכה. בן זונה. אני מת. רגע, אתם רואים סצנריו שזה לא ברולי או ג'אנמבה? לא. לא מבין מספיק במשחק כרגע כדי לומר לך. אני פה רק לתמיכה כאילו. אתה תישאר לריביל או שאתה תלך? יש לי זמן קצת לרביל, כן. סלמתק.
עוד חצי שעה רביל. כן, יש לי זמן. אחי, מישהו אמר לי שאני נראה כמו לאנץ', אחי, what the fuck. מה? פתאום זה אולטרה טרלס. אולטרה סלאג. אחי, אני אומר לך, זה חייב להיות הייפ בטירוף, כאילו באמת זה חייב להיות ממש הייפ. של הזה. זה גם כאילו, זה מגיע אחרי תקופה, מה זה יבשה בלג'נדס? זה חייב להיות הייפ. תמיד בחודש הזה יש משהו ששובר כזה לפני הפסטיבל, וגם... כן, כן, גם... כשיש באנר של זי-פאוור, אז הבאנר שאחרי זה באנר שבור. בגלל זה אני לא חושב שזה יהיה ג'אנמבה, ג'אנמבה זה לא מספיק הייפ. אם זה ברולי, אז יוצא גוג'יט 4 בפסטיבל 100%, כאילו זה... לא הדליפו כלום, צ'אט, לא הדליפו כלום. אולטרה אינטרו של מקס, איזה אנשים נוכלים, תאמין. נכון, יש את ה... איך קוראים לו? דוקן הזה? לא. לא, איך קראו לו? לוקה. אבל הוא כבר לא מדליף. פיטרו אותו. פרש מזה. הוא באמת פיטרו אותו, אחי, מבנדה. זהו, נמאס לו, אחי, מה לעשות? לא הלאה. אתה חושב שזה יהיה באנר של אולטרה עם ספארקינג 1%? לא. לא? זה יהיה אופי רצח. כאילו, כי... מה, הכל יכול להיות, כן, אבל... כי זה מוזר שמתחילים חגיגה עם... כאילו, מה זה חגיגה? קמפיין עם אולטרה. בדרך כלל אולטרה זה מה שמסיים את הקמפיין. יכול להיות שהמספר הזה הוא סתם בייט בכלל. תשמע, זה יכול להיות... אם זה באמת בייט, זה הבייט הכי גדול בהיסטוריה. זה מצחיק. ראיתי, תמקי, ראיתי. הנה, אייב מחכה. הלו. שלום. מה זה היה? תפסתי את הצוואר בטעות. רגע, שומעים אותי טוב? כן, כן, שומעים טוב, שומעים טוב. זה, אתה יודע, עם הניטרו, בניטרו אתה יכול לעשות את הסאונדים, סאונדבורד. כן, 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 כן. כן, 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 כן. לא הבנתי מאיפה זה בא. אם זה ברולי, אתה אומר, עזבו. אני לא מזמן יותר רעילית, זהו. איתי? למה? מה עשיתי? אחי, עזוב, אתה זוכר את סופרסאיין 4, אחי? נכון. עזוב, אחי. לא, גם אני זמן, כאילו, על האולטרה אני זמן רוטציה, אני לא עושה יותר מרוטציה. עוד מעט יש את הפסטיבל, אני גם לא... עזוב, אחי, הגוקו 4 זה היה פדיחה, אחי. התחיל מסמן אחד, אחי, לספורט, בסוף, אחי, ביי למות. איזה 7 דקות ארוכות, נו. האמת שכן, זה ארוך רצח. וואי, אחי, זה פשוט לא עובר, זה לא עובר. טוב חבר'ה, בואו נעשה קטע לניב, כולם להוריד לייק, נתתי דיסלייק. גבר, אני עם אוזניות אלחוטיות, אחי. אני עם פאקינג אוזניות אלחוטיות, גבר. מה, אני לא שומע, אחי, אני לא יודע מה אתה מדבר, אחי. יאללה, ברולי 2. וואי, הייתי עושה את זה פעם חופשי. אני חושב שזה באמת יהיה דרגון בול סופר פרולי, והאינטרו שלו יהיה הדבר הזה, שהוא הופך לסופר סן. לא, אז מה יהיה האינטרו שלו, אחי? שהוא הופך לפול פאוור? מי? ברולי? חזק. האינטרו של ברולי לדעתי שהוא הופך לסופר סן. מהסרט, שהוא עולה כזה מלמטה. הוא יהיה פול פאוור, לא? יש מצב. לא יהיה פול פאוור לדעתי. אולי הוא יהיה טרנספורמינג? יש אולטרה שהוא טרנספורמינג? לא. כנס לשרת, צחי. אולי זה יהיה הראשון. אין אולטרה טרנספורמינג, לא ריווייבל, לא שום... יאללה ביי סטודיו נורית. לא היה סולו טרנספורמינג. יש אחד כבר שהוא טרנספורמינג, זה מוזר. כן, אבל הסצנה הזאת זה הדבר שהכי דורש אינטרו כאילו שיש. כן, כן. שהוא בא מלמטה כזה, עם אבל זה רק כדור אינטרו של מסביבו. ריווייבל, זה לא אינטרו של... מה אני, ועוד 3 למה? זה יכול להיות אינטרו של... זה יכול להיות אינטרו מטורף. אתה יודע על מה אני מדבר? שהוא יורה מלא כדורים על גוקו, ואז גוקו מתחיל להגרף את הכדורים, על הסצנה הזאת. כן, אבל זה... לא הסצנה שהוא יוצא מהמים. אבל זה סצנה כזאת שמתאימה לריווייבל. כאילו אתה מוריד אותו בתור פיורי, ואז הוא נהיה ריווייבל כזה. כן. אין לי סיסי אחי, יש לי 10,000 כולה. מה אני, ועוד 3 ימים, אה?
מה יש עוד 3 ימים? ספיידרמן. יואו, אחי, אתה לא מבין איך אני חם על המשחק הזה. אחי, אני הולך לצפות בוולד כפור, נראה לי מעזה, אחי. אני הולך לעשות לייב, תבוא ללייב שלי, אחי. אני פותח לייב ב-12 בלילה, איך שזה יוצא. כגבר. כן, אמרתי, שאלתי גם בלייב מקודם. כן, מתי זה יוצא? יום חמישי ב-12 בלילה. הלוואי, אין לי זמן, אחי, הלוואי. אני פותח לייב, אחי. אני צופה בזה מעזה, אחי, שיזדיינו. אחי, זה הולך להיות משחק כזה טוב, באמת. זה קנוני בכלל, או שזה גם לוקח ביוניברס אחר? כי איך שאני מכיר את ספיידרמן זה כאילו... גם יוניברס אחר, אחי. זה נוראי מה שהם עושים לפיטר פארקר, קוסם כמה יוניברס... לא, למה יוניברס אחר? זה משלים את ה... זה המשך של הספיידרמן הראשון, של המשחק. לא, אוקיי, לא, אבל אני אומר ספיידרמן הראשון, המשחק הראשון, זה גם יוניברס אחר, זה לא... למה שאתם בוגו גישות? לא, השאלה, אתה משווה את זה כאילו לסרטים? כאילו איזה פיטר פארקר זה תכלס. זה משחק, לא יודע, זה לא עוקב אחרי הסרטים. פיטר פאקר. אין לזה את הסטורי של הסרטים, כאילו, אם לזה אתה מתכוון. בסדר. וואי, שאלה יפה, אחי, שאלו אותך אם ספיידרמן 2 ייקח את רגנרוק, אחי. לדעתי כן, לדעתי כן. יש לו פוטנציאל, אחי. לדעתי כן. קודם כל זה הולך להיות משחק השנה, זה הולך להיות משחק השנה בוודאות. עלות Game of the Year. כן. ולדעתי זה ייקח את רגנרוק. תשמע, רגנרוק גם המשחק מטורף. תרסאי באמת. עזוב, אחי, קרטוס פשוט הורג מיתולוגיות, אחי. הבעיה של רגנרוק שהוא יצא בשנה של אלדן רינג. אלדן רינג היה חתיכת משחק, לא שיחקתי בו, כן, אבל הוא היה חתיכת משחק. וואי, הדמות האהובה עליי באלדן רינג זה ורג'ל. אתה צוחק, אבל זה אמיתי. מה? זה מוד ששון הוריד. זה מוד. כן, כן. שבור רצח. פאק. הפך את המשחק ליותר כיף. כן, מה שקרה. פתאום זה נהיה איזי סולס. כן. תשמע, בוגו, אתה מוריד לך גישות. אני נודע שאני מוריד לך גישות, אחי. חולה נפש. איפה הוא? למה הוא לא מת כבר, אחי? איפה הוא? בוגו. אם אתה מחזיר לו גישות, אני יוצא מהשרת. זה האולטימטום שלי, זהו. אין לו גישות, זהו. קפל. חלה. טיפ. אני עוד בחרתי סאונד שלא מזיין את האוזניים. מה זה היה? משהו נעים. אין, אחי, מה זה היה? אחי, הוא פשוט הפך לברולי בשיחה. מה זה היה? זה אני ברביל. הלוא הוא ימות בלי ריווייבל. אומייגאד. וואי, זו דקה הכי ארוכה בחיים שלי. כן, אחי, זה לא נגמר, זה לא נגמר. אתם אומרים לעצמכם, יש כולה עוד 2 דקות. לא, 4 דקות. אני מעניין אותי הפלטים והזנקאים שיהיו. זה מה שמעניין אותי. וריד חייב... פלט לג'נם בסגול. לא, אני גם חושב. שזה אם הוא לא... זנקאי לבוז'ה כלשהו. העליתי אותו כבר לפרנצ'יפ 5, אחי, הייתי מוכן. עשי כל הזנקאים כבר פרנצ'יפ 5. אני לא נגעתי במשחק. יואו. אתה יודע מה כואב, אחי? שמה זה עוזר לי הכסף שבזבזתי עליו? על מי? על איזה דמות? על המשחק, אחי. על המשחק? על המשחק. אני זהו. ראיתי את הטריילר של ספיידרמן. כאחד שצריך ציוד צבאי, אחי, הדבר הזה היה מסדר אותי לכל החיים. סמק. ידעתי שזה יתנקם בי. ג'נם בסגול. תציע לטושי נשקים לתמורה לסיסי. בדוק אני יכול, אחי. בדוק, אבל תירה בו. כן, וזה. השעה התחילה, למה זה לא התחיל באמת? כן, כן, נו מה? אשכרה. הנה, דקה להתחיל. או, הנה. התחיל? דקה. כאילו זה רשום 45. הופה. אתם לא שומעים משהו מהצד שלי, נכון? שאני לא ארוס את הזה. כמה שניות זה מראה אצלכם? 45. מה? היידה. אצלי 38. אוקיי, פלייבק ספיד 2. אני עושה כפול 2, כן, תמיד כפול 2, תמיד.
21, 29, 28, 27, 26, 25. גודראפ, יאללה. איפה זה מראה לכם עכשיו? עכשיו זה 17. 16, 14. וואו, הנה, ב-14 זה נעצר. 14 זה הכי... יאללה, חברים. let's go. יאללה, חברים. let's go. let's go. וואו, כמה זמן לא ראיתי את הבן זונה הזה? יואו, דושי, אחי. באמת כמה זמן לא ראינו את דושי. בחלומות, מה זאת אומרת? אתה מעיף לי פה. Hello, everyone. יואו, הוא הסתפר, אחי. כבר אין לו את המנבן. And I say us הוא because הסתפר, נראה לי. אין לו... רגע, מי זאת? מה זה? My name is יוקה. אחי! Thanks You! for starting with this episode of אשתו? videos and stuff. אין, יוקה הזאת. אשכרה, הוא החליף את יו באישה, הוא החליף את יו באישה, אחי. למה הבן זונה הזה, נראה לי הוא עשה לו We ג'נדרבנד, hope היא you נראית watch קצת all כמוהו. the way to the end. כן. Now, רגע, let's רגע, get things רגע. started. לא הכינו אותי לדבר הזה, חכו רגע. Let's talk about the new tag Dragon חכו, Ball חכו that was שנייה. added אלה last month. מסוכנים, תאמינו לי. I hear that Dragon Ball parties are even shaking things up. תסגרו את in המכנס, PvP. למה אני רואה אתכם? that is right. The addition of this new tag has brought צ'אט, new להוציא את היד signals to the מהמכנס, game, צ'אט. especially with the new characters based on the כן, Dragon אנדרואיד Ball 8 הגבר, and איזה Power גבר movie. הוא. רואה אותך איתה, כי These רושם were לי a פה first אישה. for Legends. איזה ראש. It's been quite a while since we featured Dragon Ball Saga characters, so we tried to keep איזה the current מצח. meta in mind as we איך אוהב balance את the הדמות overall הזאת. power of their הגוקו parties. יאוף הזה, הלב I שלו feel like we לפני did אשתו? a pretty good job of Oh, making סבבה. sure they could be competitive. זהו, טוב, טוב. This is the first time בטח Piccolo שיש Jr. בסדר. and Android 8 have joined Legends as playable characters. So there are exciting new additions too. Quite a few characters from early on in Dragon Ball have yet to make it in-game, so I'm glad we had the chance to add a few more. Just considering abilities, LA Oi. Goku Youth stands out as a היא real נשמעת כמו powerhouse. AI. With an נכון. uncontrollable buff אמרתי that לכם. nullifies special cover changes when activating Rising Rush. אני Goku can launch an offense without having to worry about Goku and Frieza. גם יו היה נשמע What's ככה, even more אבל... terrifying is using them כן. together. And this קראת לו Goku gets UI? buffs every You, time you. gaining You Dragon היה. Ball, which we thought was a very You fitting sign. ability. מה אני אעשה to have fun implementing. שהשמות שלהם זה I הגיע also וזה love לא the באמת power of שם? Master Roshi's Kamehameha. He's the one who יו, ראש הזה, יא, נראה לי קי. Master Roshi was strong enough to destroy נראה לי the זה moon, הסאמנבל so הכי we had גרוע to שלנו. make his הראש הזה. Kamehameha כן, האמת שכן. suitably powerful. באמת זבל. Characters from Dragon Maybe. Ball The Path to Power are also strong choices when making sagas from the movies parties. פנטיז. Coincidentally, episode campaign, Sagas from the Movies, has been on since October 11th, so we hope you'll try them in parties together with the upcoming characters too. That sounds like a great reason to be excited. חבר'ה, אני for מזכיר today's לכולם character לעשות reveals. רפורט לערוץ שלי ולהיכנס די, לערוץ שלי. אחי, די. Update info. We have loads of למה יש להם information גישה to share לחדר about לייב? the updates לא יודע. planned for November, אפילו לי אין גישה לחדר starting לייב. with וואלה. הוא עזר לי כשבניתי את השרת, אז נשאר לו הגישות כנראה. רגע, רגע, background חדשים. הופה, הופה. בקגראונד. סוף סוף מחליפים את האפור המסריח הזה שהיה איתנו 7 שנים? Each character stand out in new ways. מה זה? And if you pick אין a מצב, different לא background מסכים. than the usual one, it will give Legends a whole new feel as you play. You're absolutely right. Try out all the different backgrounds and see what works Oh, best with your דוגמאות. favorite characters. Now, here's our next topic. זהו? אוקיי. You'll soon be able to sort your titles based on the order you מי receive. אכפת? If you've ever tried to set a specific title and just couldn't find it, no למי matter how hard you אכפת? looked, באמת אפילו למי quality אכפת. of this is the life update אפילו. for you. It should make Yeah, it זה a פשוט- whole lot easier to זה find פשוט titles, so we hope it serves you So well. titles by Next order. up. אין לי כוח. גודלי טיר. אין גידלן, לא, אין It גיל... will be אוי added לא to the אחי. guild rankings. Godly. בטח יהיה לזה צבע שונה Gold has been עכשיו. the highest up until this point, No, but now you'll be no. able to go even higher. Right. It's always מי fun אכפת to מגיל be לי, מכיר? באמת, במקום לשנות את הרנקים, תשנו את הגילדים עצמם. כל הקונספט של הגילד. אני אפילו לא על הזין שלי מראה שם, כאילו הפרסים זבל. Even if someone sent you a cheer and gave you some energy, who did it has always been a mystery, so it was hard to return the favor. למי And אכפת now, זה if פאקינג you אנרגיה send a אחת? cheer, it will be nice to know that your good deed will be acknowledged. מי אכפת מביא לי את זה? מה זה החרא הזה? כשמחפשים איך למלא את הזמן ב-reveals and stuff. כן, When you feel like it. זה לא נראה לי That's טוב true. בינתיים. We hope you'll use them to support אחי, יש other הרבה players צפיות in your יחסית, ציפיתי guild. לפחות. Alright, moving on. כמה יש?
36,000. פחות אחי, זה מובי. וואו. גודלי רנק אקוויפ? מה? מה? There's going to be a higher rank than Z+. אומייגאד. מה? Oh my God, לא, לא אחי, נכון. לא. בטח זה יהיה שהכל כאילו במקסימום. בטח זה יהיה... זה בטח אקסטרה אפקט. לא, זה אקסטרה אפקט. אקסטרה אפקט? It's not that the upper limit. מה זה? תראה איך זה נראה. Rather, the ranks will כן, זה שהכל במקסימום, תראה. For example, if you have a Z plus piece of equipment, כן, כן, זה פשוט שהכל במקס. then it will now כן. be considered godly rank. אני כל מה שיש לי גודלי אוטומט. כן. אתה צריך אבל שגם הראשון יהיה במקסימום. לא נראה לי. כן. צריך שגם הראשון יהיה במקסימום. לא, הוא אמר שזה אפילו לא מקס, צריך להיות קרוב למקס. די, נתקו אותי. מה הוא אמר גודלי רנק? צריך להיות בגודלי רנק בשביל זה? לא, היא סתם זן את השכל. נראה לי. סתם משחקת אותה כאילו היא משחקת והיא רוצה את הציוד הזה גם. כאילו היא רוצה את הציוד הזה גם. אחי, מסבים לרובה מאחורי הראש. Exclusive abilities are coming. מה? זה הנור. זה מה שהם אמרו אז. כן, כן. רק אני בדיליי. יואו, זה חשוב. רגע, תנו להקשיב. Legends limited characters. Note that limited Z abilities will be different from Z abilities and will be applied by Legends limited rarity battle members to נותן באף allies. לאלייז. When a limited Z ability is active, allies will get buffs to base strike and blast יואו, זה מה זה attack, חשוב. as well as to base strike and blast וואו, זה יותר defense. טוב מאולטרה אביליטי. Buffs from multiple Legends כן. limited rarity battle members will stack and will all be applied. הוא סטאק. Another important difference זה is מחזק that for בייס each סטרייק, Legends בייס limited בלאסט, rarity בייס battle סטרייק member, ובלאסט allies דיפנס will גם. get an attack buff. אומייגאד, They will ביסטגואן vary היה מקבל depending on the באף אחי. character, אתה יודע? but יואו, are אחי, זה released to be מטורף. attack buffs against נראה לי other הביסטגואן attacks שלי חולה like נפש. אתה יודע מה יהיה הכי שבור עכשיו? Keep in mind that דמויות the זנקאי, of all Legends לג'נדס Limited לימיטד. battle members will לג'נדס be לימיטד applied זנקאי, זה יהיה to שבור allies. שרמוטה עכשיו בתור These ספסל. attack buffs will be unlocked with זה יהיה limited שבור Z רצח בתור abilities ספסל. that will require limit breaking your Legends limited White Trunks characters הכחול, to אחי. star 6. Sword of Hope. These אבל זה limited משש abilities כוכבים. will only take effect if the סבבה, הוא character 14 is a אצלי. battle member, so please keep that in mind. וואי, הגואן שלי ביסט These 14, attack מעניין איך buffs זה are יישב still אצלו. being fine-tuned at אם this זה יהיה time, באמת and game that means changer. that the information we presented today is subject to change. אבל זה פותח יותר את We הגאפ hope you look ל-pay to forward to win, it אחי, אתה all יודע? the same. כן, אנחנו שרמוטה pay to win. Since they only I take did. effect if the character is a battle member and they give attack buffs against specific tags, that means you are going to want a variety of other characters in your party to get attack תראה מה רשום buffs למטה, against attack multiple tags. buffs are planned to be effective Combining against multiple specific Legends tags, limited but characters the with details are still in strong development. and sparking What the characters fuck? should make for a very solid party אחי, כל composition. הקבוצה שלי זה לג'נדס לימיטד These כמעט. limited Z abilities will מה אכפת also לי? get stronger והם as כולם you limit ממוקסמים break אצלך each כמעט. character. כן? After the release, you'll definitely want to check out the limited Z abilities of each of your Legends limited characters. And that was the last bit of זה לא update כי זה לא info כי that we מחר, זה had ייקח for עוד you הרבה זמן. today. יאללה. We have a אבל זוזן, number of other נתעדכן. updates in the works, יאללה, but ביי ביי. the ones we shared מה, today אתה עכשיו are הריביל? planned for around זה הריביל עכשיו? mid-November. עכשיו יראו את הדמות, הם מטורף, עכשיו אתה הולך. But now, it's מה נעשה, time for אחי? some טוב, Legends נשאר עוד news. קצת. We have all the latest info on the episode campaign. נו, נו, רגע, Sagas רגע, of לא, the לא, Moon. לא, מתחילים את לא, הקמפיין עכשיו, לא משנה, מתחילים רק לדבר על We've הקמפיין. already seen a new tape טוב, טוב, יאללה, ביי אחי. Dragon Ball Z Wrath of נגיב. the Dragon יוח, that ניבלתי you can הגודיטה, get זה from נראה לי כמו ברוני ongoing לשנייה. fierce fight כמו Hero מה? Pokemon event. But the חשבתי שזה new ברוני, title בגלל screens זה. and the green בגלל Super הירוק. Gogeta who just got כן, the אני Zenkai מאבד את Awakening זה. are both based on Oh. the Dragon Ball Z הקמפיין פתח Fusion חלש, אני Reborn מקווה שזה יהיה movie. סבבה עכשיו מה שיגידו. Based on all that information, you might already have an idea of who the new characters will be. I wonder how many Characters? of you predicted this one. קרקטרס? Let's get right to it. קרקטרס? Are you all ready? Check this Okay. out. אחי, אשכרה מקס הלך בזה עכשיו, אשכרה מקס הלך בזה עכשיו. יואו, ג'נמבה! ג'נמבה! אמרתי לך, אמרתי לך, יואו, אחי! אמרתי לך. אבל אני לא חושב שזה רק הוא. יש לי הרגשה שזה לא רק הוא. יואו, האמת שזה חלש. אומייגאד, אחי. זה חלש. את האנימציות? קאבר לבלאסט, הופה. גם לסטרייק. וואו. רין, ספיישל. יואו, איזה אנימציות. אחי, לא ראית טעות? זה הפס. כן. כן! אחי, את הכתבה הזאת. וואו.
או! נייס, לא רע. זה לא רק הוא, אחי, אני אומר לך, זה לא רק הוא. זה לא רק הוא, אמר קרקטר. הוא אמר קרקטרס, אני לא חושב שזה רק הוא. וואי, אבל הבראש אנימיישן... הוא אדום נראה לי. Right. Straight from the Dragon Ball Z, יואו, ג'נמבה. comes a brand new Super Janemba. האמת שהגיע הזמן שיצא ג'נמבה. It's been a long time טוב since חבר'ה, we מגיע had לו a קצת. new Janemba. כמה זמן לא The יצא. last one was the כן, Red כן. Janemba, Red released Janemba. in January 2020. אשכרה 3 So שנים. it's been about 3.5 אשכרה. years. There hasn't even been a Legends אפילו limited חינמי version, לא so we יצא. hope that caught a וואו, few זה of you עצוב. off guard. I'm sure it did. Omega Shenron also got a Sudden Ultra, but that was an event exclusive character, so this is quite a shock. מה קשר אומרגה This שנרון? feature of last month's Dragon Ball Saga campaign. חפשים מלא את It הטקסט. really is סתם nice that מדברים, so אחי. many characters we haven't seen for a while are returning. We decided these זה לא episode ייגמר פה, אחי, campaigns יש עוד would איזה be 10 the דקות. אני לריב. גם חושב, הוא אמר spotlight on קרקטרס. some characters who haven't been getting much attention. So please look forward to seeing who will be next as well. I sure am. There were a lot of things that stood out in Janemba's אם יש שתי news. באנרים של הוא אולטרה. חייב להיות אדום, Warping הוא of חייב להיות אדום. attacks, turning into cubes לא, ברור, to גם, evade, ריג'ן and צריכים doing אדום. other strange things you might remember from the movie. You won't want to miss them. Janemba's abilities also fit the character as well. So, let's dive right into explaining them. Super Janemba has a כחול? melee type מה? style and the element is blue. מה? Something regeneration parties have long been waiting for. The character tags are Transforming Warrior, Regeneration, and Powerful Opponent. Since it targets regeneration מה? and אחי, sagas הוא לא from מעלה the למוvies, הוא מעלה movies, the לריג'ן. ability 3 benefits a wide range of באולטרה-אביליטי. characters, allowing Super Janemba to fit in tons of נכון. party formations. Regeneration לא, מה? characters איפה אתה רואה? also fall under Super למטה. Janemba's נכון, למטה, למטה, כן, כן, כן. What makes הסתכלתי the על החלק Super העליון. Janemba stand out is the שים אותו ability לידר, to נו. זה weaken סקיפ enemies, מבחינתי, לא זה סקיפ. generous health restoration, and אתה יכול לשים אותו לידר, מה הבעיה? Combine that לא with the שווה לי ability לרדוף to אחרי דבר inflict כזה. bleed statuses זהו, with בוא נראה מה high בוא נראה damage כמה הוא special טוב, move בוא נראה כמה הוא and טוב. כן, זה רק ultimate אולטרה arts, אביליטי. and you have an almighty character that excels יהיה at לו both אנדורנס או offense ריבה, and לא, defense. ריבה ולא, יהיה לו אנדורנס או... הם רק ממשיכים להוציא דמויות נגד וג'יטו בלו, אחי, אני מת. Counter-type unique gauge. אחי, כחול זה הצבע הכי חזק במשחק, למה... כן, אני לא יודע למה מוציאים עוד כחולים, Call אחי. it a strike version of the blast counter that Ultra, Super Saiyan God, Super Saiyan Gogeta from last year's Legends Festival. נו, אבל תעבור had. הלאה, אחי, הוא נתקע על Let's אותו get דף into כבר some of שעה. the details. While on the battlefield or when on standby, the unique gauge will gradually יש charge לו up. את היוניק של גוג'יטה, Once אבל it's הפוך על full, סטרייקים. the whole unique gauge will be consumed. הייתה לי הרגשה שזה יהיה זה גם האנימציה הזאת, הייתי בטוח שיעשה את האנימציה הזאת. של הבלסט הזה לגוקו. וואי, זה אחוז שרמוטה משנטרת וג'יטו. כן. That means that if your enemy has you in a combo, אחי, וואו. לשים אותו ואת גוג'יטה ביחד זה להרוג משחקים. זה להרוג משחקים. Then you will be able to put an end to it. After unleashing a counter, you can combo into a יאו, special move איזה or אולט. מחזיר ultimate vanish, arts, וזה לא but the limited. first time you unleash one, you'll draw an ultimate שאלה arts כמה זמן that ייקח you לזה can use להתמלא. for a guaranteed follow-up. אותו דבר Even לדעתי. if your opponent predicts your evasion, כמה if they צופים use יש לי? a strike arts or a forward charging or 600 other צופים, special what the move or fuck? special arts, you'll get Yeah. a chance to turn Oh. the tide, and that is incredibly powerful. שירו When לייקים, the צ'אט. counter activates, you will also recover 100% of your vanishing gauge and boost own arts card draw האמת speed, בתכלס הריסטור making it וניש easier to זה counterattack. סתם אשליה, כאילו, Even אתה if לא it's צריך your את זה second בתכלס. counter or beyond, and you מה won't אתה use תשתמש an בזה, arts שהגיל שלך card. מתמלא. This ability is still designed to help you תחשוב turn שאין things לך around. ספיישל ביד, אז But this all-in-one זה יכול unique לעזור. gauge isn't Super Janemba's only במקרים מה שאין לך הקשר, ספיישל אבל אם להמשיך. תוקפים אותך שהגייג' מתמלא, אז עדיין חוזר לך וניש, ככה או ככה, כי תוקפים אותך. נכון, תכלס, כן. Upon entering the battlefield, נכון. לא Super הבנתי Janemba באיזה recovers key סצנריו כל and כך. draws an arts card at random if you have 3 or fewer cards. And when using strike or blast arts cards, Super Janemba gets a buff that nullifies enemy special cover changes for a number of timer counts. If this is after a counter, it's your chance to keep on the offense. For a מנחם number לדעת of שהוא timer מעלה counts ריג'ן, after the אחי. battle starts, אין לי מה Ultra להתעסק איתו. Super Janemba will have a אתה buff יכול that לשים אותו nullifies לידר, the אחי. enemy's לא, אני השאלה- אחכה לבאנר הבא, אני אחכה לבאנר הבא. There are many תכלס. characters יוד that באנר, use יוד באנר, יוד key באנר. and leverage that to limit combos, but this Super Janemba אבל will lay הייתי on אומר, תחכה, pressure תראה כמה הוא while טוב, paying ואז key תדע, reduction תחליט אם in זמן או לא. mind. יש לי שתי כחולים מטורפים, אחי, שהם ממוקססים, זה ילך עלות כחול עכשיו. גם נכון. And will help prevent your opponent זה from סתם disrupting your להתבאס. combos.
Using this Super Janemba will be a אחי, אבל הוא וקידבוי מלא. Let's talk about Super Janemba's defensive and cover change הנה, abilities. קאבר לזה. Super Janemba has a לבלאסט. special cover change against blast זה יותר darts יפה that you can מהסגול. follow up with a special move arc. כן. Super Janemba has a balanced defense with a special cover change לא, זה נראה versus הרבה יותר fast קלין attacks מהסגול. and a counter against strike כן. attacks. Next, when an enemy activates an ultimate, Awakening Arts, הארץ or שלו נראה a Rising אחרת. Rush, כן, Super כן, כן. Janemba has the ability to lower allied substitution האינק counts בראש by נראה קצת 10. חלש. So, הארט עצמו נראה enemy סבבה. fires off a Rising Rush or an ultimate שכחתי את arts, האינגבוש, אני you צריך can לראות את just זה שוב. calmly פשוט קוביות switch כאלה to a שמתחברות, character אבל with עשו את זה an גרוע. endurance attack or the like. The counter looks incredibly strong. I forgot to mention this earlier, but the unique תודה. gauge even starts the battle תודה off at לאינפוט. 100%. So, the auto counter can be used right from the start. What the fuck? Once מה? it activates, you'll be in a great position to start What a the fuck? ferocious זה offense. מקנטר גם טאקלים Super לדעתכם? Janemba could work in אני sagas חושב from שכן. the movies party. יואו, זה מטורף אם הוא מקנטר alongside the טאקלים. characters we mentioned earlier from Dragon Ball, the Path זה to ממש Power. אנטי וג'יטו נראה לי. But it כן. can also work well in regeneration parties with Piccolo Jr. With additions like Ultra Boo, Kid, באמת. Legends Limited, הם Perfect רוצים Form לדחוף את Cell, הפיקולו הזה. and Orange Piccolo, Regeneration got some הפיקולו זה ג'וניור וייס. גרוע. רייג'ן We אחי, hope you'll באמת try אידן Janemba in אופר. regeneration parties and not just לא, sagas אבל- and movies parties. מה ג'וניור זבל. Detailed info about מה this ג'וניור new זבל character will be אחושילי. posted כן. to הוא לא the טופ site 20 that we've לדעתי. linked in the video description. So, don't forget to check it out after this show is אין over. מצב שזה That is הפרטים. it for new character info. But check out this next bit of news about events. כן, זה רק הוא. מה? אבל אמור קרקטרס. It's כן, הוא time אמר for קרקטרס, a אבל לא World יודע. Challenge Raid. טוב, אני לא רייד. מבין. And the boss יופי, is רייד, זה Super טוב. Gogeta. אני חייב מחכים. Last month, we held Beat חייב the Heat, מחכים. Summer Non-Stop Race. שמע, אני But בינתיים there will be אבל raids אוברול again מאוכזב, this אין month too. פלטים, אין כלום אחי. Not only will there be chrono crystals, בוא but נראה, יכול להיות lots of שיראו other לנו great עוד, rewards as well. אחרי הרייד. So you won't want to miss בוא נראה it. מה יגידו. It'll be the perfect chance to stock up on slot removers and other items. Coming up, we also have מה זה? פילם announcing סטרייק? the film's מה Strike זה? Back. We've been אבל releasing מחכים these kind of וסיסי. events during אה? the episode campaigns. זה האיבנט This המיוחד is הזה an שאתה event כאילו where צריך... each זה שאתה עושה 3 stage ביום. has certain character traits. אתה מקבל מזה 1000 קריסטלים, את ה-20 שלבים האלה. A lot of these are older characters, so I'm sure there are players who יופי, will be כולם able אצלי 14, to play all of שנים the כבר. stages right from the נראה start. לי שגם אצלי. Of course, this will 600 also be קריסטלים. a permanent event, so there's no time limit. You can get זה chrono crystals המיוחדים and האלה slot removers בסוף. as שאתה עושה 3 rewards. ביום. לא, חשבתי זה האיבנט הזה של האולטרה, שיוצאים אולטרות כל פעם. לא, שאתה נלחם איתם, ואז בסוף אתה חייב את הדמות 14 כוכבים. Now, הבנתי, time for הבנתי. a new Zenkai Awakening. הנה זנקאי ל... סופר ג'נמבה אדום. Red Super מה? Janemba from episode מה? Sagas מה, Movie אחי? is getting a Zenkai מה Awakening. הקשר? What This the Janemba is fuck? also one of the required איזה characters טרול. for עכשיו staying תביאו in גם- the אני צריך Strike אדום, Back אז אני event אזרום על we זה. just עכשיו רק introduced. שישימו גם אקוויפ לג'נמבה הסגול וזהו, סגרו בסטה, אחי. הכל ג'נמבה. That is right. It targets characters who are element red אבל יש לו זה and ability episode מסריח, איזה sagas from the באסה. movie. כן. That יש לו means 38 this strike attack ability will וזהו. boost characters like LL Final Form Cooler and Pan from Dragon Ball Superhero. I bet you could make some devious parties with an תודה, לא ability ידעתי like מאיפה הפן that. הזאת, תודה. Even Gohan from Dragon Ball Super superhero would get a זה לא פן מ-GT? We hope זה לא you'll פן try a מ-GT? bunch of different party זה לא פן compositions. מ-GT. You can earn לא, זה awakened מדהים. Z power from Zenkai זאת Rush פן מדרגון בול Battle זי and בכלל. missions. So do אבל יש your עוד best 3 to דקות. awaken this אז character. לריביל. Now, לא, for לא our יהיה עוד last דמות. bit of news, אולטימט אקוויפ, הנה. a new unique equipment הנה. is being אוקיי. added. רג'נריישן נו, ובלו, מה אחי. זה בלו, אחי? נו. אז מה חגיגה של זה? פונדו מוביז. אחי, זה לא חגיגה של מוביז, אחי, מה אני רואה? This equipment for the new Ultra Super Janemba, right? חגיגה של דרגון בול סאגה היא מוביז, זה של מוביז היא לא מוביז. כן, כן. הוא נראה כאילו הוא עישן 50 שחטות. Be sure to play the new stage and get the best equipment you can. So you can bring מי your שאהב את character האקוויפ וואו, הזה, נראה לי איזה אחי. המסו, זה המסו יאהב את האקוויפ הזה. Please check in-game after the update to learn more about the equipment's effects. With that, Yeah. we've shared all the news that we had for you today. איזה חלש. With the new Ultra Super Janemba and Red Super Janemba Zenkai אני Awakening, שמח, כי זה אומר it שאני feels יכול להמשיך like this לחסוך. campaign כן, is כן, focused צ'ה, on תחסכו, the אל תזמנו על ג'נמבה. תחסכו. לא, אני It's מחכה been a לברולי, אחי, while, אני and we מחכה wanted to לברולי. give אין, אני לא יכול Janemba some לקנות time קריסטלים to יותר, shine. זהו, נגמר So we הסיפור. hope you'll all enjoy אני this. ביטלתי את האשראי שלי You'll לגוגל. also be able to hear the song We לא Got a מזמן Power את זה. in-game, so give that a listen too. וואלה, זה There היה... are lots more events that we have planned. הם ממשיכים coming up, כאילו so we hope you're להרוג את excited המשחק for more. קצת. Don't
Don't forget הם צריכים that משהו we הייפ. released both the Legends Limited exclusive בוא'נה, הייתי and מוכן limited Z לצעוק עכשיו, abilities איזה and יו the ברוני, new מה אני שאתה גם אומר. הייתי האמת בטוח שזה שהדבר ברולי, היחידי כאילו. שעניין אותי זה Plus even ה-Legends more Limited, in an הדבר update הזה. scheduled for November. מה? So, don't miss האביליטי that הזה. out. We post info that הדבר didn't היחידי make it שעניינתי into the פה. program, announcements, and plenty more טוב, on מבצע our אחד אני official שמח, social אין לי media סיסי, כן? accounts. So if כאילו you מנקר haven't עם באיזשהו already, אבל... please give us a follow. אבל אוברול זה Thank you מחלש. all. למה חשבתם ברולי? כי יש שיקוי חדש לברולי, יש מלא דברים סביב ברולי כרגע יצא במשחק. ברולי לפני שנה גם, זה כאילו סוגר כזה. מה. וגם צריך משהו הייפ בטירוף, ג'נמבה לא הייפ, בשיט. בוא נראה רגע את האנימציות שוב. Ultra rarity. 3 נראה את האינק בראש. מיד, אחו שרמוטה. ממש מיד, ממש מיד. אז מה עם הטייטל סקרין מהסרט של ג'נמבה? גם הטייטל סקרין של הקודם היה קיד גוקו נגד פיקולו וזה לא יצא. האינגברש נראה מה זה גרוע. הארט עצמו נראה טוב, הארט עצמו נראה הם טוב. לא טורחים, הם כאילו, לא יודע. לא, הם אבל השקיעו- האנימציות שלו אין גם נראים סבבה רצח. האנימציות כן, האנימציות כן. כן, אבל נגיד גם קיטבו סבל מאותה בעיה, זאת אומרת, האנימציות שלו במשחק היו סבבה לגמרי, אבל האינק בראש שלו עצמו היה ממש מגעיל. ממש מכוער. טוב, משחיר. יאללה, אני צריך ללכת. יאללה, נתראות, ביי. יאללה ביי. טוב צ'אט חברים, אני חייב לעוף. תודה רבה לכל מי שהיה פה, תשאירו לייקים, באמת לייקים וסאבים. מחר אני אזמן, אני אעשה רוטציה. כן, הוא כנראה הולך לשבור את וג'יטו. מה אני עושה, ברו? אני חייב לעוף. מחר אני אזמן, אז תבואו לראות את הסאמנים. וביום חמישי בלילה, ב-12 בלילה, אני אעשה לייב. יום חמישי ב-12 בלילה, אני עושה לייב ספיידרמן. לא, אני לא עושה לייב סאמנס, אני אעשה סרטון סאמנס. לייב ספיידרמן ביום חמישי 12 בלילה, אז תבואו. יאללה, צ'אט, אוהב אתכם מלא, יאללה, ביי.